בחפירה של רשות העתיקות ברחוב היסמין שבבאר שבע, מצאנו יישוב מלפני 7,000 שנה. אחד המאפיינים של התקופה הזאת היא עיבוד ושימוש של נחושת בפעם הראשונה. באתר שלנו מצאנו אזור תעשייה ובתוכו בית מלאכה של נחושת. יש כאן פשוט ממצא נהדר שתורם להבנה של הטכנולוגיה בשלב המאוד קדום, שבו לקחו מינרלים של נחושת והפכו אותם למתכת. הממצא בעולם בכלל הוא מאוד מצומצם. בדרך כלל לא נשאר כמעט כלום מהתהליך, ולכן כל פעם שאנחנו מוצאים משהו זה מאוד מרגש. יש הרבה, יש למשל ויכוח איך נראה המתקן שבו יצרו את הנחושת בראשית המטלורגיה. וזה כמובן מהאתרים הקדומים ביותר בארץ של מטלורגיה ובין הקדומים בעולם.